יש מדיות חדשות, יש מדיות שעדיין, הם תמיד היו קיימים בינינו, אבל אף פעם לא פרסמו עליהם, ובעצם אנחנו מחפשים את המקומות החדשים שעליהם לפרסם, כדי שלא תחסמו אותם. הנה דוגמה מקסימה, יש פה שני חבר'ה מאוד מוכשרים שלחברה שלהם קוראים בטנליין מדיה, ומה שבעצם עושים, הם עושים פרסום על תחתיות בירה. אנחנו שלושתנו עכשיו יושבים בפאב, ופשוט יש מולנו את התחתיות האלה, תחתיות עם כל מיני פרסומות. זה למשל קמפיין מאוד מפורסם לאדי, לכרטיס לתרומת איברים. שוב, במקום שתראי מודעה משעממת בעיתון, תחתמי על כרטיס אדי, את יושבת עכשיו בפאב עם החבר'ה שלך, רואה את הדבר הזה, ובסיטואציה הכי מגניבה שבה יש קצת אלכוהול ופן וכולי, את יכולה להתחבר על זה. על הכבד נוותר, השאר יציל חיים. כן, זה דחקה על זה שאלה ששותים אלכוהול. אלכוהול, חבל על הכבד. נכון, הרעיון הוא כזה, אם אני עכשיו, יש בינינו איזשהו בלוק, כי אין לך כוח לשמוע על הכרטיס הזה, אני מחפש דרך חדשה, אני מגיע אלייך ממדיה חדשה, כמו הקוסטרים האלה, התחתיות בירה, זה דוגמה נהדרת. עוד דוגמה מקסימה.